אם הייתי אומרת לכם שבתוך פחות מ3 שעות אתם גם יודעים לצלם וגם יודעים לערוך סרטונים מעולים בנייד שלכם, הייתי מאמינים לי? תשמעו, זה מוכח. בחודש פברואר האחרון, הסדנה הזאת רצה 7 פעמים מול סגל העובדים של אוניברסיטת תל אביב. בערך 100 איש כל פעם. חילקתי את הזמן בצורה כזאת. בחלק הראשון לימדתי אותם את כל סודות הצילום, זוויות, תאורה, מה אומרים, מה לובשים. בחלק השני יצאו לתרגל, ואז חזרנו וערכנו את הכל ביחד באפליקציה מעולה, חינמית אגב, מצגת מצוינת. בסוף 3 שעות הם יצאו בהרגשה של וואו, הצלחתי. זו סדנה שכל אחד וכל בעל עסק צריך להשתתף בה, בין אם אתם one man show ובין אם יש לכם צוות. כל אחד היום צריך לפרסם, צריך סרטונים מצוינים לעסק שלו. ולמה להזמין צלם כל פעם? בואו תלמדו איך לעשות את זה לגמרי לבד. אז מה אמרנו שאנחנו לומדים בסדנה? איך לעשות סרטוני וידאו, איך לשים כתוביות, איך לשים מוזיקה, איך לייצר וייב נכון, וכל זה בתוך 3 שעות. אז דברו איתי, אני אסביר לכם הכל. ביי.